מה שלומך מלאך יפה? אוי אוי אוי. באתי כל הלילה והסתכלתי על שניכם, אתם יודעים? עמנואל את ישנת ככה. ישנתי, נרדמתי. ונתן ישן למעלה. מההתחלה. מה? ההתחלה נרדמתי. בהתחלה נרדמת? ההתחלה נרדמתי, עצמתי את העיניים, לא הרגשתי כלום. באמת? מלאך קטן. אפילו שהסתכלתי. תני נשיקה באוויר, אמם. יואו, איזה נשיקה קיבלתי עכשיו באוויר. מה, לא עפת אחורה? אני לא ראית שם עצמה רעדה קצת? באמת? מראו שהנשיקה הייתה חזקה? אוי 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 אוי. אהלן. אתם יודעים מה יש מחר? מה יש מחר? מה יש מחר? היי, מה יש מחר? תן ככה נשיקה באוויר. אוי. אוי לא לא, בלי החיידקים, בלי קרוס ובקטוס. עוד פעם. עוד פעם. מה, לראות האביס? טולטול. שבי. כואב בטוסית? וואו. מה, עם מי אתה? עם כבשי? לא כואב בטוסית? מה שלום כבשי? מה? הנה התנגדו לי. גם לי אין נשיקה? טוליקו, תגיד לי, מה יש מחר, אתה יודע? מה זה חג פסח? מה מיוחד? אתה התאמנת עם הקושיות? אני לא צעיר. נכון, אתה לא הכי צעיר, אבל אתה הכי צעיר שהוא בוגר, נכון? איזה צחוק, אני... מה זה, אתה לא מבין? עמנואל, את מכירה את השיר מה נשתנה? את הקושייה? מה הנה? תשאירי לדובי מה נשתנה. תביאי לי אותו. התחלנו את הבוקר. שכחתי שיש עוד אחד. הקטן טוב, אני הולך להביא אותו.